שם השם נעשה ונצליח, שלום וברכה חברים יקרים, אנחנו בפרשת תרומה, השיעור הזה יהיה לרפואה שלמה לאימי מורתי דוריס בת ג'ורה, אבי מורי דוד בן עשריה רבנית שרה בת ענת, הרב אפרים בן שולמית, רבנית לבנה בת שרה והצלחה רבה לכל עם ישראל ובמיוחד לאלה שלומדים איתנו ותורמים ועושים ומשקיעים בארגון בעזרת השם ולמען התורה בעזרת השם. עכשיו אנחנו רואים שבפרשת תרומה הקדוש ברוך הוא אומר למשה וידבר אדוני אל משה לאמור דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה ויקחו לי תרומה למה ייקחו לי תרומה, למה לא וייתנו לי תרומה? אז חכמים מסבירים שמה, שבפועל מתי שבן אדם הוא נותן צדקה למשהו טוב, לזיכוי רבים, לתורה, לחסד. אז באמת בפועל, אם הבן אדם הזה מבין מה זה ההשגחה הפרטית, אם הבן אדם הזה מבין, מבין מה, מה זה הקדוש ברוך הוא, מה זה העולם, מה התפקיד שלו, אז הוא יודע שבאמת מתי שהוא נותן הוא באמת לוקח. מה הוא לוקח? קודם כל הוא עכשיו את הכסף הזה שהוא דבר, שזה זה דבר שהוא גשמי, שאין לו אה, מציאות שהוא, שיהיה דבר נצחי, אין מציאות שהוא יהיה, יכול לקחת את זה לעולם הבא, אבל אם הוא עכשיו תורם את זה להצדקה, הוא עושה דברים טובים עם זה בשביל, בשביל התורה, עכשיו הכסף הזה נהפך למצווה או למצוות, ואת זה הוא יכול לקחת. ובפועל עכשיו את הצדקה הזו שנתת לאיש העני, או לכולל, או לאברך, או לזיכוי הרבים, או לדברים כאלה. עכשיו, מתי שבן אדם, הוא נותן להם, אבל באמת הוא יודע שהקדוש ברוך הוא פותח את ידיו ומשביע לכלך הרצון. שהקדוש ברוך הוא בכל מקרה ייתן להם. מתי שאתה נותן, אתה פשוט בוחר שהקדוש ברוך הוא ישתמש איתך לעשות את רצונו. אתה לא נותן לאף אחד כלום, אתה באמת לוקח לעצמך. לוקח לעצמך. למה הגמרא אומרת במסכת ראש שנה, וגם במסכת ביצה? שבפועל הקדוש ברוך הוא מחליט כמה פרנסה לתת לכל אחד ואחד מהבריאה. כל אחד ואחד, הוא מחליט כבר בראש שנה כמה לתת להם. אבל זה לא כולל כמה הוא ייתן להם על, ה, על, ה, על, ה, על התורה, על הצדקה וה, וההשקעה שהם שמים במצוות. למה? זה תלוי בהם. כמה שבן אדם יותר משקיע בצדקה, בתורה, הקדוש ברוך הוא נותן לו יותר. כמה שהוא נותן לו, הקדוש ברוך הוא נותן לו. זה לא כולל במספר הזה. זה לא, אם עכשיו בן אדם, נגיד, הקדוש ברוך הוא החליט שהוא יעשה מאה אלף דולר בשנה, אבל הוא, הבן אדם הזה מחליט שהוא ייתן עשר אלף דולר. עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר, אה, או, את המאה אלף דולר אני הבטחתי לך. אתה עשר אלף דולר, אתה החלטת לתת, אז עכשיו את העשר אלף דולר הזה ניתן לך מעל ומעבר המאה אלף דולר. כל מה שתשקיע בתורה, כל מה שתשקיע בזיכוי הרבים, כל מה שתשקיע במצוות, אני אתן לך. בחזרה. ובאמת בפועל בן אדם שהוא עושה את החשבונות, והוא רואה שכאילו אם יש לו עבודה שהוא יודע באופן כללי, הוא יודע כמה הוא עושה, והוא באמת, הוא בוחן את עצמו, הוא רואה כמה הוא עשה בשנה הזאת, כמה הוא עשה בשנה הזאת, הסכום הגדול אותו דבר, אבל הוא רואה שבסוף יצא לו יותר כסף, כמה שהוא נתן, יוצא לו יותר כסף, משהו שבינינו יכול להיות לראות השגחה פרטית במו עיניו אם הוא בודק את הדברים אם הוא בודק את הדברים הוא רואה שכמה שהוא נותן הקדוש ברוך הוא מחזיר לו ואין דבר כזה להפסיד במעשות מצוות אז הקדוש ברוך הוא אומר מתי שאתה נותן אתה באמת לוקח ובגלל זה אני לא רוצה צדקה מכל אחד <אז> יש אנשים שהם תורמים מיליון דולר אבל הקדוש ברוך הוא משתמש בזה בשביל נייר טואלט בשביל איזה פיל בשביל איזה שטויות, למה? הבן אדם הזה אין לו זכויות. הוא לא באמת נותן את הצדקה בשביל לעשות משהו טוב, הוא נותן צדקה בשביל פרסום לעצמו. הוא נותן צדקה בשביל עסקים, הוא נותן צדקה בשביל שם בשביל עצמו. בונה לעצמו שם, כמו uh, מגדל בבל, רוצים לבנות לעצמם שם, השם ישמור ויציב. אז באמת, מתי שבן אדם הוא רוצה לעשות משהו טוב, שיעשה את זה עם כל הלב. למה הקדוש ברוך הוא אומר... לי הכסף ולי הזהב נאום השם צבאות, כל הכסף בעולם הוא שלי אז אם אתה רוצה שעכשיו אני אשתמש עם הכסף שלך בשביל דברים טובים ואתה כבר נותן, אז תיתן עם כל הלב וככה כתוב ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר ידבנו ליבו תיקחו את תרומתי שהוא מתי שבן אדם הוא משמע שם את כל הלב שלו בדבר את כל הלב שלו הוא שם בדבר הזה, אז הקדוש ברוך הוא אומר רק אני מקבל את זה אני מקבל את זה אבל אם אתה נותן צדקה כמו הפרצוף שלך, ואתה כאילו עושה לבן אדם טובה, אתה זורק את הכסף בפרצוף שלו, או אתה כאילו אומר לו הנה כך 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 עם פנים רעות כאלה, או יש אנשים רשעים שהם פשוט חושבים שהם צדיקים, נותנים לא, לאיזה אברך איזה 100, 200, 300 שקל, אומרים לו זה ישכר וזבולון, זה ישכר וזבולון, כאילו אנחנו עכשיו חצי חצי בכל המצוות וכל התורה שלך בגלל שנותנתי לך 300 שקל, כאילו זה בן אדם משוגע אבל לצערנו הרב, יש אברכים מסכנים שאין להם פרנסה, ומה הם יעשו? או כן, בסדר, יששכר וזבולון. אבל זה יששכר וזבולון יצחקו עליך בשמיים שאתה חושב שזה יששכר וזבולון בשביל 300 שקל. יששכר וזבולון זה או שאתה נותן לו חצי, חצי מההכנסות שלך, או שאתה פשוט מכסה את כל ההוצאות שלו. אי אפשר לחשוב ב, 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 באיזה דמיון שאתה יכול לקנות באמת יששכר זבולון אמיתי באיזה 200-300 שקל. אין, אין, אין מציאות כזאת. מה אתה עושה עם 300 שקל? אפילו טיטולים אתה לא יכול לקנות ב-300 ש אבל יש אנשים כאלה שהם חושבים, למה? אה, עשיתי מצווה, אני תורם, אני לארג' אני כל הזמן נותן מה נותן? אתה עשית 10-20 אלף דולר לפני חודש אתה נותן 300 שקל, אתה חושב שאתה בגדול? ואתם צריך להבין, זה לא רק לתת זה גם לתת את הסכום הנכון וגם לתת בדרך נכונה בכל הלב, בכל הלב, בן אדם צריך לתת בכל הלב ואם בן אדם הוא חכם והוא מבין מה זה תעתקה הוא מבין מה זה תורה הוא משקיע באופן קבוע ולא יהיה טיפש שנות שמחכה לבעיה לפני שהוא נותן. למה? התורה אומרת לנו פה, מסמלת לנו כמה דברים, וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם זהב הכסף ונחושת. הרב אפרים שיחיה אומר, זה מסמל לנו שיש פה כמה וכמה סוגים של תורמים. יש אנשים שהם תורמים כמו זהב, יש אנשים שתורמים כמו כסף, יש אנשים שתורמים כמו נחושת, השם ישמור ויציל. למה? מה הדיפרנס? difference מה, מה שונה ביניהם? זה שתורם זהב, כמו זהב, זה ראשי תיבות, זה הנותן בריא. הוא בן אדם חכם, הוא יודע מה זה תורה, הוא יודע שהקדוש ברוך הוא, בכבודו ובעצמו, נותן לך מאה אחוז מכל מה שיש לך, שזה באמת אחד מעיקרי האמונה שבאדם צריך לחזור על זה כל יום ויום, להבין שהקדוש ברוך הוא זה שנותן לנו את החיל. הוא נותן לך את הכוח לעשות כסף, הוא נותן לך את הרעיון, הוא נותן לך את כל היכולת. הוא, הוא, הקדוש ברוך הוא, לא אתה. זה לא, זה לא החוכמה שלך ולא הפרצוף שלך שעושה את כל הכסף, זה הכל הקדוש ברוך הוא. אז מתי שבן אדם מבין שמאה אחוז מכל מה שיש לו וכל מה שיהיה לו וכל מה שהיה לו זה הכל מאה אחוז מהקדוש ברוך הוא, מה הוא עושה, בן אדם חכם? הוא אומר, הקדוש ברוך הוא נותן לי מאה אחוז אז לפחות, לפחות המינימום של המינימום אני משקיע עשר אחוז בתורה של הקדוש ברוך הוא. עשר אחוז, כל פעם אני מקבל אלף, לוקח לפני שאני שם את זה בכיס, לוקח מאה, שם את זה בתורה שמה את זה בקופת צדקה, עד שאני אחליט איפה נותנת את זה, לאיזה ארגון, לאיזה צדיק, לאיזה משהו, אבל שם, אני לא שם את הכסף בבנק, לא שם את זה בבנק, לא שם את זה בכיס, זה לא שלי, עד שאני נותן את המעשר. לא נותן, ואם בן אדם הוא ממש צדיק ויש לו אמונה, נותן חומש, נותן 20%. ואם בן אדם הוא עשיר ככוח וגם יש לו אמונה, נותן אפילו יותר למען התורה. אבל בפועל בן אדם צריך להבין, שבאמת 100% מהכסף שהקדוש ברוך הוא נותן, זה, זה, הוא נותן לך. מאה אחוז הקדוש ברוך הוא נותן לך, ובן אדם שהוא חכם הוא מבין, הוא נותן לי את זה לא בשביל שנקנה עוד בית ועוד מכונית, ועוד, מותר ליהנות, מותר לאכול, אבל אל תעשה מזה חיים. תבין שהקדוש ברוך הוא נותן לך את כל מה שנותן לך בשביל לפרסם את התורה שלו, לתת לך זכות, לתת לך את הכלי לעשות, לעשות צדקה, לעשות, לעשות דברים טובים עם הכסף, לא סתם לבזבז את זה לעוד לא חופשה ועוד שעון ועוד שטויות. אבל לצערנו הרב יש אנשים שהם לא כמו אלה שנותנים כמו זהב, אלה שנותנים כמו זהב, הם נותנים באופן קבוע. ויש כאלה שנותנים כמו כסף, מה כמו כסף? שרואה סכנה פותח, כסף ראשי תיבות כשרואה סכנה פותח, זאת אומרת שהוא עכשיו, הוא נותן פה ושם, אבל באופן כללי זה רק אחרי שמשהו איזה קורה. כאילו הוא נותן דברים קטנים, סכומים קטנים, 18 דולר, 20 דולר, כאילו 15, לא כל הסכומים קטנים, אבל פתאום יש לו איזה כאב ברגל. פתאום יש כאב שיניים, פתאום יש איזה מכתב ממס הכנסה או מאיזה בית משפט השם ישמור ויציל, פתאום יש איזה דפיקת בדלת, לא יודע באמצע הלילה, איזה טלפון, לא יודע אור, בוא בוא. כבוד הרב, ו... יש לך איזה כולל, יש לך איזה צדיק, יש איזה מישהו שיכול לעזור לנו? מה, מה קרה? מס הכנסה, מה קרה? איזה תביעה, מה קרה? אתה באמת עשית את זה? כן. על כמה טובים אותך? עשר מיליון דולר. שם ישמור ויציל, ואתה עשית, כן, אוקיי, מה, אז מה אתה רוצה שנעשה בזה, מה בדיוק אתה רוצה, משה רבנו, אני אעשה לך, מה, לא, לא, אני חשבתי, אולי אני יכול לתרום איזה אלף דולר לאיזה אברך יתפלל עליי, ואז יוציא אותי מהצהרה הזאת. עכשיו, אתה רוצה נס גלוי, להציא אותך מסכנה של איזה מיליוני דולרים, בשביל מה, בשביל אלף דולר, אתה באמת, אתה כאילו, אתה רציני? בעורך דין לא, אין לך בעיה לשלם לעורך דין מיליון דולר. אין לך בעיה לשלם לעורך דין מאה אלף ד אבל הצדקה, פתאום אני. פתאום אין לו. למה? זה בן אדם שהוא רק נותן מתי שכואב, אבל הוא לא נותן את הסכומים הנכונים, וכמה שצריך, ואיך שצריך, בגלל שהוא לא יודע באמת את החשיבות של הדבר. הוא לא יודע כמה זה באמת, הוא, הוא צריך את זה. שהוא באמת נותן, הוא לוקח. אבל בפועל, הרבה אנשים ככה, שמתי שיש איזה כאב, יש איזה בעיה, הם נותנים. בסדר, זה יותר טוב מכלום. אבל יש אנשים שבמצב יותר ביש, יותר גרוע. מה יותר גרוע? אלה שנותנים כמו נחושת. מה זה כמו נחושת? נתינת חולה שאומר תנו. זה בן אדם שהוא כבר על המיטה, לא יכול לזוז, כבר יש לו קרונה, ברונה וכל השטויות שיש בעולם, יש לו את זה כבר. הוא כבר מצב גרוע ביותר. מס הכנסה כבר שלח לו, לא, בתאריך כך וכך, אנחנו עושים כך וכך, הוא כבר יודע, יש תוצאות, הוא פשוט צריך נס יותר גלוי מ, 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 מיציאת מצרים, כאילו משהו אדיר, אין לו באמת בריאות, העורך דין שלו אומר לו, תשמע, נגיח, אפילו שאני רוצה את הכסף שלך, אה, זה, זה, אה, אין סיכוי, כאילו אי, אי, אי אפשר לנצח, הוא כבר מצב שלו ביש, על הפנים, לא יכול לעזור לעצמו, פתאום הוא שוכר, אתה יודע מה, אולי נתרום איזה, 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 איזה כמה דולרים לכולל, אולי איזה, איזה צדיק שיכול להתפלל עלינו, איזה קבליסט יכול להתפלל על, פתאום יש לו איזה כמה דולרים לתת בשביל מען התורה, זה מסכן, זה מסכן הבן אדם הזה, אבל יש אנשים כאלה שהם מחכים עד שהם חולים, עד שהבעיה היא בעיה כל כך גדולה, שבאמת צריך נס, ניסים ניסי מדורי דורות, זכויות מדורי דורות אבל לפחות הוא נותן ועושה משהו, אבל זה לא המצב הנכון. אז מה בן אדם צריך לדעת? בן אדם צריך לדעת שאם אתה מבין מה זה צדקה, אתה מבין מה זה צדקה, אז אתה מבין שמתי שאתה נותן אתה באמת לוקח, ואז בגלל זה אתה לא שם את כל הלב שלך בצדקה הזאת. ולא תחכה להיות כמו, כמו אלה שמחכים לסכנה, לבעיה, עד שתיתן, תיתן באופן קבוע, לפני שאתה שם את זה בכיס, לפני שאתה משתמש עם זה, תבין, זה לא שלי עד שאני נותן. זה לא שלי עד שאני נותן. לא שלי עד שאני נותן. זה כמו שיש אזיקים על כל הכסף. ולא משתחררים עד שאתה נותן. זה בן אדם שמבין דבר כזה, הוא כבר במצב טוב. כבר במצב טוב. מי במצב יותר טוב? בן אדם שיודע מה זה צדקה עד כדי כך שהוא יודע מה זה לזכות את הרבים. לזכות את הרבים. איך לזכות את הרבים עם כל אחד ואחד יש לו פה. כל אחד ואחד יש לו טלפון, כל אחד ואחד יש לו כל מיני אנשים שהוא מכיר אותם ומתי שהוא רוצה למכור להם איזה מכונית או איזה מקרר או איזה מקצוע, איזה זה, מה שהוא עושה, מתקשר, פוגש, קונה, מוציא אותם לארוחת ערב, לא, אולי לקצת קפה, קצת זה, קצת זה, לא מתבייש, אף אחד לא מתבייש. אתם באים אליי, למה? סתם לדבר, לפשפש, לעשות כלום. חמש, שש שעות לבזבז את הזמן, לבטל תורה, השם ישמור. אנשים מדברים ולא מתביישים, ופתאום אתה אומר לו, לא, לא תבקש מהחבר שלך הזה, יש לו עבודה, נכון? יש לו כסף, יש לו בית, תבקש ממנו שייתן צדקה. לא, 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 אני, אני מתבייש מזה. מה אתה מתבייש? לא התביישת לבקש ממנו שיבוא אליך לשתות קפה חמש שעות. לא התביישת לדבר איתה בטלפון מול בעלך שלוש שעות. לא התביישת. לא התבייש, לא התבייש שהיא באה, הילך בלי בגדים ואת בסדר וכאילו השם ישמור ויציל והילדים שלך מסתכלים עליה, לא התבייש לזה. אבל לבקש ממנה שתעשה איזה משהו טוב בחיים שלה, שסוף סוף תתרום איזה, איזה, איזה כמה דולרים בשביל מען התורה, פתאום מתביישים? זה בעיה, למה? קודם כל זה אומר לנו שהבן אדם הזה, המצב הזה, שלו הוא לא יודע מה זה באמת צדקה. והחבר שלו הוא במצב גרוע יותר ממנו, למה? בגלל שאפילו אין לו חברים שיכולים לעזור לו לעשות טוב. אפילו היו לו חברים שיכולים לעזור לו לעשות טוב, זה מצב גרוע ביותר. אז באמת, באמת, בפועל בן אדם צריך להבין גדול המעשה מן העושה. מתי שבן אדם מבין מה זה צדקה, מה זה מצווה, אז הוא יודע שעכשיו מה שאתה נותן זה טוב, אבל כמה אתה יכול לתת? יש לך גג, יש גג. אתה נותן אחוזים ממה שאתה מקבל, אתה עושה מאה אלף, אתה עושה עשרים, לא יודע מה שאתה עושה, יש לך גג כמה אתה יכול לתת. אבל כמה אתה יכול לתת באמת בפועל, זה הרבה יותר. למה? אם אתה מזכה את הערבים, אתה מתקשר לחברים, אתה פוגש אותם, אתה אומר להם, תשמעו, אני כבר בדקתי את הארגון הנכון, את הרב הנכון, את הכולל הנכון, את ההעתקה הנכונה, ואני רוצה לעשות איתכם חסד. מה? אני אוסף את הכסף ואני נותן להם. אתם כותבים את הצ'קים בשבילם, לא אליי. ואני פשוט... מזכיר לכם, מה שאתם צריכים לדעת בעצמכם. אבל להבין, לא להיות טיפשים ולסמוך בכל אחד. לא להיות טיפשים, יש הרבה אנשים שהם נוכלים, אוספים כסף לאיזה אישה מסכנה, לאיזה משפחה מסכנה, ובאמת לא נותנים לה שום דבר. או לוקחים חצי, שישים, שבעים אחוז מהכסף השם ישמור ויציל. זה אנשים נוכלים, רשעים. אז כמו שבן אדם חוקר כל בית לפני שהוא קונה אותו, חוקר כל עסק לפני שהוא משקיע בו, חוקר כל אוטו לפני שהוא קונה אותו, גם בן אדם צריך לחקור כל ארגון, כל צדקה לפני שהוא משקיע בה לא סתם לתת, אם אתם נותנים סכומים קטנים שזה לא... אפילו אם תאבדו את זה, לא, לא אכפת לכם, בסדר, לא בודקים אבל אם בן אדם משקיע כסף רציני אז שיבדוק לפני שישקיע למה זה ההשקעה שלך בעולם הנצחי זה ההשקעה שלך בעולם הנצחי הרבה אנשים משקיעים את כל הכסף שלהם, כל הזמן שלהם בעולם הזה ולצערנו הרב בעולם הבא אין להם כלום כמו שהרב יגן עליו השלום היה אומר יש אנשים שיש להם שירותים בעולם הזה באמריקה 250 אלף דולר השקיעו בשירותים הזה שירותים 250 אלף דולר בעולם הבא שלהם אין להם אפילו שירותים אין להם אפילו שירותים האנשים האלה המסכנים האלה למה? משקיעים את כל הכוח שלהם כל הכסף שלהם כל הזמן שלהם כל הכל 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 בעולם הזה כאילו הם יחיו פה בעולם זה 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 מצב גרוע אז בן אדם אתה בן אדם הוא יודע מה זה מה זה מה זה מה זה, צדק, מה זה צדקה הוא נותן, אבל באמת יודע בפועל שהוא לוקח, הוא לוקח עכשיו את הכסף הזה ושם אותו בעולם הבא. הוא לוקח את הכוח הזה שהוא השקיע בו, את הדם הזה שהוא השקיע בו, ועכשיו הוא מעביר את זה מהעולם הזה לעולם הבא. קודם כל הוא יודע שמתי שהוא נותן, הוא לוקח. וגם מתי שהוא רוצה לעשות חסד עם, עם החברים שלו, עם המשפחה שלו, עם כל האנשים שהוא מכיר, יעזור להם גם לתת צדקה. ובגלל שהרבה אנשים חיים באשליות והם חושבים שהם נותנים, אבל באמת לא נותנים. הוא זוכר את הצדקה שהוא נתן לפני שלוש שנים. לא, כן, כן, אני תרמתי חמש אלף דולר. מתי? לפני שבוע, שבועיים? כאילו, מתי? לא, לא, הוא לא, לא עושה חשבון. או, באמת, עבר שלוש שנים. אה, אתה נתת חמש אלף דולר לפני שלוש שנים? ו, ו, ואת כל החמש אלף דולר נתת? ומה, כאילו, לא עבדת שלוש שנים כבר? לא, לא, ברוך אני עובד. כמה אתה עושה כל חודש? עשרה, חמש עשרה אלף דולר. אז אם אתה עושה את החשבון... אז בשלוש שנים האלה אתה עשית אולי איזה חצי מיליון דולר אז איך אתה, כאילו, מה קרה? כאילו, חמש אלף דולר הזה, כאילו מספיק בשביל חצי מיליון דולר? לא, פעם, פעם אחרונה שבדקתי חמש אלף זה לא עשר אחוז מחמש מאות אלף זה אחוז במצב הטוב כאילו זה, זה מספיק אם הקדוש ברוך הוא היה עכשיו עושה את ה... הופך את הדברים ומשאיר איתך חס ושלום עם אחוז אחד ולוקח את 99% אחוז ונותן את זה למישהו אחר. מתאים לך? לא מתאים. אז למה אתה עושה את זה? לא? למה, למה אתה כפוי טובה? למה את כפויה טובה? למה? נותן לכם את הכל ואתם כאילו אפילו לא אומרים תודה ולא משקיעים בתורה. למה? חבל. אז בן אדם צריך להבין, שלא יהיה בן אדם כזה שהוא מחכה לבעיות, שלא יהיה תורם כמו נחושת. שיהיה חכם, שיהיה חכם ויזכה את הרבים ויזכה את עצמו קודם כל. אפילו רבי יהודה הנשיא, רבי הקדוש, שהיה עשיר, עשיר גדול במשפחת רב, רבן גמליאל, משפחת דוד המלך, היה עשיר גדול ביותר. הוא היה עושה הרבה חסד, והיה משוטט את החברים שלו, שהיו עשירים בעצמם, הוא אמר, אנחנו בונים ישיבה. צריכים 25 מיליון דולר. אתה לוקח מיליון, אתה לוקח מיליון, אתה לוקח מיליון, אתה לוקח מיליון כל אחד מכם לוקח מיליון, ואני לוקח את השער 15 מיליון. או תודה רבי, תודה רבה, חזק וברוך, אומרים לו תודה, למה חכמים מבינים שהוא עושה להם חסד, לא צריך אותם. מתי שבן אדם הוא נותן למישהו צדקה, הוא נותן למישהו תרומה, הוא צריך להגיד לא תודה, לא לרכש תודה, להגיד לא תודה, ברור שהבן אדם שמקבל גם צריך להגיד תודה, זה הכרת הטוב, אבל באמת בפועל בן אדם שמבין שהוא באמת, הוא נותן את זה למישהו טוב שיגיד לו תודה, למה עץ חיים מחזיקים בה בתומכי המאושר, אתה שאתה תומך, אתה תהיה מאושר, הוא יקבל את שלו בכל מקרה, בלעדך או בידך, לא חשוב, איתך או לא, הוא יקבל את זה, הקדוש ברוך הוא, הוא יפרנס את כל, ה, את כל, ה, את כל, ה, את כל הילדים שלו, הוא לא צריך אותך, ומתי שאתה נותן לו, אז באמת אתה מאושר בסוף, אתה מרוויח בסוף, לא הוא, הוא יקבל את זה בכל מקרה, בכל זאת צריך להגיד תודה, אבל אתה גם צריך להגיד תודה למה? הוא עכשיו עזר לך לקחת את הכוח הזה, את הדם הזה שהשקעת בו מהעולם הזה לעולם הבא. וככה אתה צריך לחשוב מתי שאתה מתקשר לחברים שלך, לאנשים שאתה מכיר אותם, אתה יודע שעכשיו עשו עסקה על 50 אלף דולר, תגיד להם, שמע, עשינו עסקה על 50 אלף דולר? בוא נעשה עוד עסקה. מה, איזה עסקה? מה אתה מוכר לי? לא, לא, לא מוכר לך כלום, אני עושה לך טובה. אתה עכשיו עשית 50 אלף דולר, בוא ניקח אחוז אחד מזה, 500 דולר. 500 דולר, נתרום את זה ל... איזה ארגון של צדקה, ארגון של תורה, וכולי וכולי. למה? לעשה איתך חסד. לעשה איתך חסד. צריך לעשות חסד בעולם, צריך לעשות תורה בעולם. לא רק uh, כסף. צריך לעשות משהו עם הכסף הזה, להשקיע את הכסף בעולם הבא, לא רק בעולם הזה. באמת, ובפועל, אדם שהוא לא מבין את הדברים האלה, אז הוא עושה טעות. אפילו אם הוא חכם. הרב שפדון, עליו השלום, הוא היה איש גדול וקדוש. והיה לו סיפורים אדירים, שהוא היה מספר על כל מיני צדיקים ואני שומע את הסיפור הזה פעם ראשונה לפני הרבה שנים עם uh, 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 הרב אפרים כחלון שיחיה שאמר שלפני הרבה שנים בימים של הרבי יונתן אייבשיט מתי שהוא היה עוד, הצע... עוד צעיר רבי יונתן אייבשיט תאר... גדול וקדוש וכבר ראו שמתי שהוא היה כבר אה, עוד, עוד נער ראו שהוא יהיה אחד מגדולי ישראל ובזמן הזה האנשים העשירים היו מעריכים את התורה והיו מנסים לשכנע את התלמידי חכמים האמיתיים להתחתן עם הבנות שלהם שיהיה להם משהו שיהיה להם משהו טוב לא רק עסקים הם מבינים עניין אז אחד צדיק אחד שהיה עשיר הבין שרבי יונתן אייבישיץ הוא בן אדם מיוחד אני רוצה שיתחתן עם הבת שלי אז אני אשתחתן עם הבת שלי. איך? אני מבטיח לך, אם עכשיו הכל מתאים ביניכם, אתה מכיר את הבת שלי, הכל טוב ויפה, היא תנועה, היא צדיקה, הכל טוב, כל מה שאתה צריך, ואתה מוכן להתחתן איתה, אתה לא תצטרך לדאג על כסף יותר. אתה יכול ללמוד כל הזמן, אני פשוט אתן לך שלושת אלפים מטבעות זהב, וזהו, אתה לא צריך לדאוג על כלום. זה סכום עצום, בזמן הזה. וכך היה, הכירו הכל טוב ויפה, התחתנו, קיבל. את המתנה הגדולה הזאת, שלושת אלפים מטבעי זהב, והמשיך ללמוד. היה לו איזה חברותה, נקרא לו רבי יעקב. רבי יעקב הזה היה חכם, צדיק והקנאי, שונא רשעים, במיוחד הנוצרים. והיה כל הזמן נוצרים מציקים לעם ישראל, כמו שהם מציקים לנו בכל דרך, בכל כל יום ויום מציקים לנו באיזשהו דרך. גם בגשמיות, גם ברוחניות וכולי, המיסיונרים האלה וכולי. אז עכשיו, רבי יעקב היה רואה אותם, היה ממש לא סובל אותם, אבל מה יעשה? יום אחד, הנוצרים הארורים האלה החליטו לבנות כנסייה בדיוק לאט הבית מדרש שרבי יונתן אייבשיץ ורבי יעקב לומדים. בדיוק לאדם, שכל יום צריכים לשמוע את הפעמונים שלהם, ואת העבודה זרה שלהם, וכל השטויות שלהם. והוא שנא את זה, ורבי יונתן אייבשיץ -אי היה מנסה להרגיע אותו, אבל לא עובד. כל יום מחדש שונא אותם, שונא אותם, והוא מפתח למקום בהם, באיזה יום, למה הם באו לפה, ואנחנו היינו פה ראשונים, וככה, וככה, וככה. וברור שהכל, שהנוצרים מנסים להתקרב ליהודים, זה רק בשביל איזה מלכודת, איזה בעיה, זה לא בגלל שהם, אין מקום בעולם. זה כל הזמן רוצים להיות לידינו בגלל שזה, רוצים לדוג לצערנו הרב, נשמות חלשות, שם ישמור ויציל. אז עכשיו, רבי יעקב הזה יום אחד, פשוט. אמר זהו אני סוגר חשבון עם הנוצרים האלה, אחד פעם אחרונה זהו אני סוגר איתם לא אמר לאף אחד, נכנס לכנסייה בלילה ראה את הצלב המגעיל הזה שיש להם ענק עם האלוה שלהם, תלוי שם כמו איזה שיפודים זה כאילו ממש כמו לשים את האלוה שלהם על איזה כיסא חשבלי ולחגוג, כאילו זה ממש שיגעון של הנוצרים והמיסיונרים וכל ה... שהם חוגגים שהאלוה שלהם על סלאב, מת, כאילו זו טיפשות שאין כמוה. באמת בפועל זה אחד מהסיבות שהקדוש ברוך הוא כועס כל כך הרבה מתי שהוא רואה ש... ש... שאנשים עובדים עבודה זרה, במיוחד עם ישראל, שהופכים את, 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 את הכל, את הקדוש ברוך הוא שהוא הכל, לדבר הכי גרוע שיש בעולם. הכי גרוע שיש בעולם זה עבודה זרה. הכי גרוע. עכשיו רבי יעקב רואה את זה והתחיל לעבוד, מה עובד? טח, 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 תוך כמה דקות, טח, שובר את הכל. היה רעש גדול, הכומרים שהיו גרים שם, יצאו מהחדרים שלהם, ראו את מה קרה, ראו את היהודי, רדפו אחריו, תפסו אותו והכניסו לו מכות רצח. קשרו אותו, שמו אותו באחד מהמקלטים שלהם, ואמרו אנחנו נשפוט אותך. עם כל המחר בבוקר, הוא מה לעשות איתך. אחרי שאתה ויזית את האלוה שלנו, ישו, ינמח שמו וזכרו. בכל מקרה, רבותיי, הנוצרים הארורים האלה החליטו, זהו, גזר דין מוות. אנחנו, הם אומרים, אנחנו נשרוף אותו בכיכר, ליד כולם. ביום כך וכך. עוד שלושה ימים, ארבעה ימים. עכשיו רבי יונתנאי בישיץ, ביום אחרי שזה קרה, מגיע לבית מדרש ולא רואה את החברותה שלו, הוא אומר, הוא או, לא, לא מרגיש טוב, בסדר. יום שני, עוד פעם לא רואה את החברותה שלו, שואל את החבר'ה, כאילו ראיתם אותו, ראיתם רבי... רבי יעקב? לא, לא, לא ראינו אותו, שמענו. שלחו אחד מהאנשים לבית שלו לראות מה קורה איתו, אולי לא מרגיש טוב, שביקור חולים זה דבר גדול, רבי עקיבא אומר שזה ממש הצלת נפשות, אתה שבן אדם מבקר חולים. ובאו אליו וראו שאין, אפילו אשתו אומרת לא יודעת איפה הוא, לא יודע, לא ראיתי אותו כבר כמה ימים, שם ישמעו. הם כולם דואגים, מה קרה, אבל איפה הוא, מה קרה, הוא לא אמר כלום, לא דיבר, ואיך שהם מדברים, פתאום, דפיקה בדלת, נכנס הכומר, אומר להם, תשמעו, אתם מכירים אותי? כן. אני עובד שמה. יש לכם איזה חבר שעשה בלאגן בכנסייה לפני כמה ימים ועכשיו הם החליטו להוציא אותה להורג עוד יומיים ואם אתם מוכנים אני מוכן לעזור לכם. תשלום שלושת אלפים מטבעות זהב. יש לכם עד מחר. עכשיו הוא הלך סכום עצום. רבי יונתן רבי שיץ חושב על זה, שאר האברכים חושבים על זה, כל אחד אומר, אוקיי, אני הולך לאסוף מה שיכול לאסוף, כל אחד יוצא. יוצאים לדרך, עוזבים את התורה, סוגרים את הספרים והולכים לעשות את זה, זה פדיון שבויים, זה הצלת נפשות, דבר ענק, אי אפשר להמשיך ללמוד סתם ולא אכפת לך. אדם uh, צריך לעשות משהו. כל אחד הולך רבי רנתנאי ושיץ חושב, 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 אומר זה מצווה גדולה, אני צריך לעשות את המצווה הזאת, אבל עכשיו מה, אני אתן את כל הכסף שלי? ואז יהיה לי בעיות עם שלום בית. אולי, מי יודע אם אשתי תסכים? אולי היא לא תבין שזה מצווה גדולה, וזה באמת הצלת נפשות, וככה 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 וככה. ואם אני אתן חלק, אולי השאר החבר'ה לא יציגו את החלק השני, ואז נאבד את הזמן, ובסוף יהיה אורך גוד. אי אפשר לקחת זכנה, מחליט, אני לוקח את כל הכסף, ונותן את זה בשביל ומה לעשות עם האישה? פשוט, אומר לאישה, אני יוצא, אני אחזור עוד כמה ימים. אני אחזור עוד כמה ימים. אני רוצה לעשות כמה דברים, אני אחזור עוד כמה ימים. בסדר, זה היה נורמלי וסטנדרטי בימים האלה, שאנשים היו יוצאים בשביל כמה ימים, אפילו כמה חודשים. בסדר, רבי נתנאי בשיש לקח את כל הכסף, הלך לכומר ונתן לו את כל הכסף. הכומר התפעל, איך העסקת את זה כל כך מהר? סיפר לו, זה כל הכסף שלי שאני קיבלתי מ מחמי וככה, אני לא רוצה לקחת ריזיקה, לבזבז זמן, לחכות, לאסוף וכולי, יש לי את זה, קח את זה, תביא לנו את, ה את היהודי היקר, רבי יעקב וסע לשלום. ההוא התפעל, אמר לו, מה זה באמת כל <תפעל> הכסף <תפעל> שלך? הוא אומר, כל שקל שיש לי, כל דבר שיש לי זה זה. כל דבר, אני שם, הכל, עכשיו אני עני, מרוד, צריך לעבוד, צריך לעשות משהו, להתפרנס, זהו, זה כל מה שיש לי. הכומר הזה לא האמין, משהו מדהים, כאילו בחיים שלו לא ראה, מישהו כזה אומר, תשמע, אני בחיים שלו ראיתי אהבה כזאת, אבל מה, מה, הוא כאילו אח שלך, מה? אומר, כן, כן, הוא יהודי, הוא אח שלי. הוא אח שלי, כן, הוא יהודי. אני צריך לתת כל מה שיש לי בשביל להציל יהודי. אם זה הגוף, קל וחומר, זה הנשמה שלו. עכשיו הכומר זה ממש התפעל, אבל התפעל יותר מהכסף גם. שחרר את רבי יעקב, ואמר לו, מה, אתה צריך לברוח כמה שיותר רחוק. ההוא ברח עם המשפחה שלו, עם כל עם כולם, יצאו מהעיר, ורבי יונתן הלך ונשאר בכל בכולל כמה ימים לחשוב מה הוא יכול להגיד לאשתו, ברור שהיא כבר עכשיו יודעת שהחסכונות שלהם, הכסף שלהם הוא כבר, אפשר להגיד עליו קדיש, מה לעשות? בכל מקרה, באותו זמן, האנשים, הכומרים האלה, מחפשים את, את רבי יעקב, גילו שהוא ברח, מה, מה קורה, מה קורה? אף אחד לא יודע. הכומר הזה שומע שהם מדברים ביניהם, מאחורי הזה, ואומרים, לא אנחנו, הוא עשה את זה. וכולם הגיעו למסקנה שאין סיכוי. שהבן אדם הזה, הרבי יעקב, היהודי הזה, הוא ברח לבד, ברור שהכומר לקח איזה שוחד, לקח איזה כסף, משהו בשביל לשחרר אותו, אולי הוא אוהב יהודי, אולי יהודי בעצמו, זהו, מחר אנחנו נהרוג אותו. ההוא, הכומר הזה, לקח את הדברים שלו, לקח את הכסף שלו, ברח. איפה הוא הלך? לבית של רבי יהונתנאי בישיץ. דופק על הדלת, הרבנית פותחת, אומרת לו, כן, כן אדוני, מה? אומר לה, ה, הרב פה, הבעלך פה? אמרת לו, לא. אומר לו, תשמעי, אני צריך טובה ממך. מה, מה הטובה? מספר לה את כל הסיפור. תשמעי, בעלך, הוא נתן לי את כל הכסף שלכם בשביל לשחרר את החבר שלו. ועכשיו, הכומרים הם גילו שאני עשיתי את זה, והם כבר מתכננים להרוג אותי. הם לא יודעים שאני יודע. ואין לי הרבה זמן, ואני לא יכול לאבד את הזמן, אני חייב לתת למישהו את כל הכסף שלי, שזה לא רק השלושת אלפים. מטבע זהב שבעלך נתן לי, אבל גם כל הכסף שאספתי, שאספתי במשך השנים, שאני יודע שבעלך הוא האיש היחיד בעולם שאני יכול לפתוח בו, בגלל שהוא כל כך צדיק שאני יודע שאם אני אחזור לפה, מתי שאני אחזור הוא יחזיר לי את הכסף. ואם אני לא חוזר, הכסף שלכם. אם עכשיו אני מת, לא חוזר, הכסף שלכם. ועדיף לי שילך אליכם, אנשים צדיקים כמוכם, מהרשעים שאני מכיר אותם. וכך היה. הוא אחרי יומיים הכומר הזה, מצאו אותו באיזה פח זבל, מת, תפסו אותו, רצחו אותו הכומרים, ואנשים מצאו את הגופה, הרבנית שמעה על זה והבינה שלא רק שהכסף של שלושת אלפים מטבעי זהב שאבא שלה נתן חזר הביתה, אבל גם כמה וכמה חזר ממה שקרה פה רבי יונתן אייבישיץ חוזר הביתה, לא יודע על כל הסיפור הזה והוא כבר מצפה שאשתו כועסת עליו או נפגעה או איזה משהו כבר מתכנן מה להגיד לה, מה לא להגיד לה, פותח את הדלת, אולי יהיה איזה סיר, או יהיה איזה סתירה, צעקה, משהו לא, מה הוא רואה? חיוך מפה עד פה אה oh, הנה הצדיק שלי, הנה צדיק הדור, הנה הגדול, הנה הזה, מה, מה קרה? מה קרה? אמר אותה, אתה צדיק אתה, אתה צדיק. אבא שלי צדק עליה, אתה צדיק גדול. אמר לו, מה קרה? מספרת לו את כל הסיפור. אמר לו, אני יודע מה שעשית עם הכסף, ואתה צדקת. לא רק צדקת בגלל שזה מעשה טוב, אבל צדקת בגלל שיש לי ראייה. מה הראייה? תסתכל איך אביך שבשמיים יחזיר לך איזה יופי, מראה לו את כל הזהב, כל מה שיש. שלושים, ארבעים, חמישים אלף מטבעות זהב, משהו אדיר. תסתכל איך אבא שלך בשמיים החזיר לך איזה יופי רואה את זה רבי יונתנאי בשביל להתחיל לבכות בוכה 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 אשתו אומרת לו למה אתה בוכה? זה טוב לא? הוא בוכה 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 כאילו ממש מישהו מת לפניו אחרי שסוף סוף נהרגה אשתו אומרת לו מה, מה קרה? למה אתה בוכה? הוא אומר לה זה לא טוב, השכר בשביל הצדקה כזאתי הוא שכר ענק שאני צריך לקבל בעולם הבא, לא בעולם הזה. זה שהקדוש ברוך הוא החזיר לי את זה בעולם הזה זה אומר לי שהקדוש ברוך הוא לא רוצה את המצווה שלי. הוא לא קיבל את הצדקה שלי, לא רוצה אותה, פשוט שילם לי בחזרה בעולם הזה פי כמה וכמה בגלל שהוא זורק את זה בפרצוף שלי. לא רוצה את זה. המצב שלי גרוע, הוא אומר לה, בוכה ממש בוכה מצב מסיבי. באותו לילה היה לו חלום והבין מה? הבין מה קרה שקיבל את המסר שבאמת הוא צדק, הקדוש ברוך הוא כעס עליו. כעס עליו, הוא אומר לו, אתה עשית טוב. אתה אתה, מסרת את הנפש. אבל מתי שהחברים שלך באו אליך, אמרו לך, אנחנו אספנו את הכסף. אנחנו רוצים לעזור. אמרת להם, לא, לא, אני כבר נתתי. נתתי לא צריך, אמרו לך בסדר נתת, חזק ובר נתת, ואנחנו גם רוצים מצווה, הלכנו עבדנו אספנו את הכסף אמרת להם לא, אני תשמרו את זה לפעם הבאה, תשמרו את זה למשהו אחר לא, לא הסכמת למכור להם חלק מהמצווה, לא זיכית את הרבים טוב שעשית מצווה, אבל גם צריך לשתף ועל זה הקדוש ברוך הוא כעס אז זה הקדוש ברוך הוא כעס, כמה, כמה אנשים מבינים את הדבר הזה, כמה? אם בן אדם היה מבין באמת מה זה צדקה, לא רק שהוא היה אומר תודה לכל אחד שהוא נותן לו, לא. הוא היה מזכה את הרבים, מתקשר לכל אחד ואחד שהוא מכיר, מה אתה יהודי, אוקיי, okay, בוא נעשה לך טובה, כמה? אתה יכול לתת צדקה, בשביל מה? משהו טוב, תורה, זיכוי הרבים, ככה וככה, תבדוק, תעשה את החקירה שלך, אל תהיה... סתם תאסוף כסף, בסוף תיקח את זה לכיס שלך, איזה יצא רע השם ישמור. ואדם שמבין מה זה צדקה, הוא מזכה את הרבים. אתה אוהב מישהו, תזכה אותו. תבקש ממנו צדקה, תגיד לו, בשבילך אני לא צריך את הכסף. לא צריך את הכסף. אני דיברתי עם מישהו, לא לפני הרבה זמן. אמרתי לו, שמע, אני לא צריך את הכסף שלך. אני לא מבקש כסף, בגלל שאני אוהב אותך, אני אומר לך משהו. אתה, כדאי לך להשקיע בצדקה באופן קבוע. באופן קבוע, תעשה איזה משהו, תשקיע באופן קבוע. לא, תשקיע משהו קטן, לא אפילו גדול. משהו, לפחות שיהיה לך משהו. 18 דולר. אני לא צריך את הכסף שלך. אני אומר לך, זה טוב בשבילך. זה, זה מצווה. לא, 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 אני נותן, אני נותן. בסדר, אתה נותן. אני, אין בעיה שאתה נותן, לא מה שאתה לא נותן. אבל כדאי לך לעשות משהו קבוע. בשבילך, ה-18 דולר זה לא בשבילי, זה לא הולך לכיס שלי. זה לא עוזר לי אפילו. אפילו אם זה היה הולך לכיס שלי, לא מעניין כן ב-18 דולר. אפילו אוכל אי אפשר לק לפחות בשבילך זה יהיה טוב, בשבילך זה יהיה טוב ואני רק אומר לך את זה בשביל לעזור לך או, אוקיי בסדר, בסדר, בסדר אוקיי בסדר, בסדר, עשית את שלך ביזית את עצמך בשביל מה? בשביל לעשות לא טוב, בשביל לבקש ממנו 18 דולר מה קרה? לא נתן כלום לא נתן כלום למה לא נתן כלום? זה הכל עניין של זכויות רבותיי לא כל אחד זוכה לתת ולא כל אחד שנותן זוכה לתת למקום הנכון אפילו לתת צדקה בן אדם צריך זכות מגלגלים זכות על ידי זכאי וחובה על ידי חייו אפילו בן אדם שהוא נותן לא כל הזמן נותן לדברים טובים לפעמים נותן את זה לתייר, לנייר טואלט לפעמים נותן את זה למיסיונרים לפעמים נותן את זה לאיזה, לאיזה כלוב של איזה פיל או להציל איזה, איזה פרפר באפריקה בן אדם צריך להתפלל להקדוש ברוך הוא בבקשה הקדוש ברוך הוא לא רק שתיתן לי פרנסה תן לי גם ברכה ברכה על הכסף הזה שאני יכול לתת צדקה למה שלפחות אני יכול להשקיע את הכסף הזה שאתה נותן לי לעולם הנצחי? ובעזרת השם כולנו נבין מה זה צדקה, נזכה את הרבים ושיהיה לכולם חודש טוב ושבת שלום.